שזה שלום לכם, סטטיק ובנאל, מה קורה? איפה ג'ורדי? מה? לא יודע, מה, אתם לא איתו כל הזמן כאילו? הלך. אתם ילדים, אתם צעירים, מה אתם עושים פה? נראה להורים שלהם, באו, שמו אותם פה עכשיו, אני בייביסיטר שעה ורבע, הם יצאו לבלות, מה? בני כמה אתם? בן כמה אתה? איזה חמוד, לא התחלף לו הכל עדיין. שש עשרה! מה קורה? איך זה? תראה, אתם קצת שונים כאילו, אתה בא תחורפי, הוא בא קיצי. בוא, אני אראה לך, אני חייב לנה, בוא, תעלו לרגע לבא מה שירו במדובר, זה לא יומת. סטטיק ובנאל. מה זה? הוא החליט שהתחיל החורף, בא עם דובון, עננים, אתה לא סגור, אתה כאילו פה אתה חורף, פה אתה קיץ, פה אתה קיץ. מה אתה, קיץ או חורף? קיץ. אתה אומר קיץ? אז למה באת ככה? קר לך? ומה איתך? קיץ? אתם חברים טובים? איך זה להיות בני 16? כמו שבני 16. כן? איפה החברות? בבית. מה זאת אומרת בבית? מה, נעלתם אותם? כאילו לא... אין לכם חברות, נכון? יש לך? רגע, הוא אומר אין, אתה אומר יש, תחליטו. לא יש, לי אין. אה, ואתה גם רוצה? הוא ישיל לי. הוא ישיל לך? אבל הם לא יודעים מה זה חברות, זה לא פוגים, רגע, תתרכז. חברה, זה בת זוג, אתה רואה אותם? הם זוג, אתה רואה, זה היא חברה שלו, היא חברה שלו, הולכים יד ביד וכאלה, בסדר? היא גם תדאג שהיא גם תזרוק לך את המיל האדום הזה, כאילו... אתה מבין מה זה חברה, כן? גיל 16 זה כבר מתחילים חברה. אני היום... יש פה בנות 16 היום בהופעה? יש... הוא לא, לא, הוא ישאיל לך, הם לא מבינים את זה. אנחנו המסדך, אוקיי? תנו להם חיות גפיים לחבר'ה בני 16 האלה, זה דור העתיד. אני רוצה להכיר לך מישהי, בסדר? כי זה לא, החבר שלך מתנסה עליך, לא יש חברה ולך אין, ויש פה חבר'ה בנות 16, נכון? איפה בנות בנות 16? אתם שתי בנות שם? כן, תתרכז, בסדר? תתרכז עליך, אני אשאל לך שאלות, אתה צריך להתרכז, בסדר? אהלן. איך קוראים לך? אהלן בר, מאיפה את? ירושלים, מאיפה אתה? ירושלים. לא הבנת. מירושלים את? דניאל, מאיפה אתה? ירושלים, מעולה. בת כמה את? 16, בן כמה אתה? 16, יואו. מה את אוהבת בבנים? מה התחביבים שלך? בר? מה? לאכול. מה אתה אוהב? לא, טבח. מה אתה אוהב לעשות? לבשל. מה אתה אוהב לעשות? מה? לבשל. לבשל. מבין את המשחק. איזה אוכל את אוהבת לאכול? איך? בשר. איזה מסעדה אתה עובד? רק בשר. עובד ברק בשר. איזה מוזיקה את אוהבת לשמוע? הכל. רק לא אשכנזי. איזה מוזיקה אתה אוהב? רק לא, לא. הוא כבר נהיה טוקי, הכל אני אוהב, לא. אתה צריך להיות הכי יותר מתוחכם, אוקיי. מה את אוהב לשמוע? לא, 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 הוא לא מבין את המשחק. היא מבינה שאתה מעתיק ממנה. למשל, תראה, אם עכשיו הייתי שואל את הבחור הזה, מה את אוהב לשמוע? נגיד, הוא היה צריך עכשיו, מה את אוהב לשמוע? לא חבל. אתה יותר תוחכם ממנו, לא? מי שמעל גיל 24, אם הייתי שואל מה אתם אוהבים לשמוע? זכי, בסדר? מה אתם אוהבים לשמוע? סטטיק ובנאל. סטטיק ובנאל. אחי, אני בונה אותך. היא כבר בת 16, היא כבר מאחורי סטטיק ובנאל, בסדר? כאילו, אני... עומר, אוהבת עומר אדם. היא גם. טוב, יש מקום לידכם שם? הוא אומר שתבואו לפה. מה? ז'קט אדום זה לא אתה. הוא רוצה להוריד את הז'קט. בוא תעלה לבמה, תוריד את הז'קט. יפה. היום אתה יוצא לדייט. רגע, אבל יש לך עוד ז'קט, למה עוד אחד? שחור את אוהבת? איך זה? מכוער. אין לה, צריך להוריד, אחי, תוריד.
הלאה.